אנחנו היום נמצאים פה מול משרד הביטחון כדי לקרוא להסרת המצור, להפסקת הירי במפגינים ולזכות השיבה של הפליטים הפלסטינים, כדי שנוכל כולנו לחיות כאן בשוויון ושלום. אני באה לפה להפגין מתוך סולידריות עם התושבים בעזה, אבל למעשה זה פעם ראשונה שאני מפגין בתל אביב. זאת אומרת, רוב ההפגנות הקודמות שהייתי בהן היו ליד נחל עוז, על גבול רצועת עזה, וזה מקום שבו האנשים מעזה ממש יכולים לראות אותנו, ממש יש לנו צילומים של ההפגנה שלנו מהזווית שלהם. וזה חשוב לעשות את זה פה, הם ביקשו שנעשה את זה פה היום, אבל חשוב גם להגיע מדי פעם גם לשם ולהראות להם את התמיכה שלנו ולהראות להם שלא כל הציבור הישראלי מסכים לאמצעי הדיכוי שמופעלים כלפיהם. הצטרפנו להפגנה הזאת בגלל שהיא בפירוש בעד זכות שיבה. זה מעיד על המספר הגדל של ישראליות וישראלים שתומכות בזכות השיבה, שרוצות לחשוב באופן פרקטי איך שיבה תיתכן ואיך היא מביאה עתיד יותר טוב לכל יושבות ויושבי הארץ הזאת. והבעיה במדינה שלנו לא תיפטר עד שיהיה פה שוויון לכולם, במקום דרישה לרוב אתני יהודי, שזה מה שכל המפלגות כולל מרץ הגזענים רוצים. רוב תושבות ותושבי עזה, כמובן רוב האנשים שמשתתפים בצעדת השיבה, הם פליטים ופליטות וצאצאיהם שגורשו ב-48 מפה, מיפה, לא רחוק מכאן, מאשקלון, מאסדוד, ומכל חלקי הארץ בעצם, ומאז הם כלואים שם, ומאז אין להם פתרון. רוב הלבנים בדרום אפריקה שהרוויחו מהמצב לא הצטרפו למאבק של השחורים נגד האפרטהייד, רק קבוצה קטנה, כמו שאנחנו קבוצה קטנה. אבל אחרי שהאפרטהייד נפל, כמו שהוא ייפול בסופו של דבר, גם האפרטהייד הישראלי, אז כולם יגידו שהם תמיד היו נגד הכיבוש ובעד זכות השיבה. שאני חושבת שהחשש נובע מהחינוך שלנו, מזה שגדלנו לתוך איזושהי דיכוטומיה, שזה או אנחנו או הם, אם הם חוזרים, זה אומר שהם מגרשים אותנו. זה לא חייב להיות ככה, יש פה מקום לכולם. יכולים להיות פתרונות פרקטיים של שיבה, ובזוכרות אנחנו עובדות על זה הרבה, על לחשוב בצורה פרקטית על שיבה שלא תגרום לעוול נוסף ולא תגרום לגירושים נוספים, אלא תביא למרחב דמוקרטי ושוויוני שבו כולנו יכולות לחיות ביחד. זה אפשרי, זה ישים, אנחנו צריכות לדמיין את זה ואנחנו צריכות לפעול כדי שזה יקרה. זה יאפשר לנו חברה הרבה יותר טובה, הרבה יותר נכונה לכולנו, יאפשר לנו לפתור הרבה מהבעיות בתוך החברה הישראלית גם כן.